היי, אני יהודי, ואני מנכ"ל חברת פוד אקסצ'יינג', חברה שמתווכת בין ספקי מזון גדולים, במיוחד באירופה, למשווקי מזון, מסעדות, רשתות שיווק, סופרים גדולים, קמעונאים. אני חייב לשאול שאלה. אתם היום משווקים מוצרי מזון, אתם משלמים עליהם 50% יותר, אני חושב שאתם גם יודעים את זה. למה אתם לא מייבאים את המוצרים? אין לכם זמן, הוא לא תירוץ. אני לא יודע בשנת 2024, עוד מעט 25, זה לא תירוץ. מי שמוכר לכם את המוצרים, בוחר עבורכם את המוצרים שהכי כדאי לא למכור לכם. הוא לוקח על זה פרמיה, עבור היבוא, עבור האחסנה, עבור לוגיסטיקה, עבור הכשרות, עבור הגרפיקה שהוא עושה לכם ואישורי הבריאות. ואתם משלמים בסופו של דבר הרבה יותר על מוצר, 50% ויותר, שבעצם יכלתם לקנות אותו ישירות מהספק בחו"ל. למה? אז אם אתם רוצים להביא לארץ מוצרים חדשניים יותר, שהצרכנים יאהבו יותר, טרנדיים יותר, ולשלם פחות, דברו איתי. תודה.